טוב, אני רוצה להראות לכם היום את האג'ה הסורית, הלביבת ירק הטעימה הזאת. עושים את זה כמעט בכל העדות, עם שמות אחרים ועם שינויים, והכל בסדר. אפשר להחליף את את הירקות. אני בדרך כלל עושה את זה עם עלי סלרי. רוב האנשים עושים את זה עם פטרוזיליה, אני גיליתי את זה ממש בטעות. שלא היה לי פטרוזיליה, הכנתי עם סלרי, וזה באמת המתכון הכי טעים. הכי טעים. אפשר עגבניה אחת, אפשר עם כמה עגבניות שרי, אפשר עם שניהם. אפשר לערבב את כל הירוקים, הכל, הכל מצוין, יוצא הכל טוב. אני הכנתי כאן עם תפוחי אדמה וקישו אחד גדול, וזה מאוד מאוד טעים. העיראקים עושים את זה עם תפוחי אדמה מבושלים ובצל מטוגן. הסורים עושים את זה עם ירקות טריים ובצל ירוק. עם תפוחי אדמה חיים ובצל ירוק. והכל טעים. אני אוהבת את הלביבות הסוריות המסורתיות. הן פשוט נפלאות. תראו עם חלה טריה בצהרי יום שישי. או עם הסביך בשבת בבוקר. אין טעים מזה. נפלא. אם פספסתם משהו, המתכון הכתוב יחכה לכם בחץ הקטן מצד שמאל של המסך למטה. אז כבר קצצתי חבילה שלמה של בצל ירוק, חבילה שלמה של עלי סלרי קטוצים, ממש מחבילה של סלרי אמריקאי יוצא די הרבה, אבל כשזה קטוץ דק אז לא רואים, אבל זה די הרבה. עגבניה אחת ועוד כמה עגבניות שרי שקצצתי, ואני הולכת לגרד את התפוחי אדמה והקישו. אז אני מגרדת את שני התפוחי האדמה הבינוניים האלה, קישו אחד די גדול, על המגרדת הדקה. זאת. מגרדת אותם, ואחר כך אני גם אסחט את כל המים מהם. תראו כמה מים זה מגיר. זה רק מהגירוד. עכשיו אני אסחט את זה בין שתי כפות ידיי, עד שכל המים האלה ייצאו החוצה. דבר אחד אני רוצה להגיד לכם, שבמקום הסלרי, בדרך כלל עושים את זה, הסורים עושים את זה עם פטרוזיליה וכוסברה, את העלים. אני, בגלל שפעם אחת היה חסר לי, והיה לי סלרי בשפע וניסיתי, החלטתי שזהו, זה הנוסחה המנצחת, וזה הכי טעים עם עלי סלרי. זה פשוט נפלא, אבל אפשר לערבב את שלושת הירוקים, אפשר לעשות אחד מהם, סלרי, פטרוזיליה או כוסברה, מה שאתם אוהבים. זהו, אני עכשיו מפוררת אחרי שסחטתי את הקישו, מפוררת אותו כדי לערבב את תפוחי האדמה, כדי שיתערבב טוב. עכשיו אני מוסיפה 5 ביצים. נשארו לי אפילו עוד 2 חלבונים ממאפה אחר, אז הוספתי אותם. אין חוקים מדויקים, אתם יכולים פשוט להתפרע ולהוסיף מה שאתם אוהבים. ואני מוסיפה את התבלינים. פלפל שחור, כורכום, חצי כפית מלח. כפית כורכום שטוחה וכפית מלח. אני מוסיפה ומערבבת. אחרי שהכל מעורבב כמו שצריך, אתם רואים את את הסמיכות של הדבר הזה. שמתי כאן 5 כפות של קמח קוסמין מלא. אתם יכולים לשים קווקר, קמח רגיל, מה שבא לכם. אני לא אשים את הכל, בואו נראה. ואני מערבבת. תראו את הסמיכות של זה.
4 כפות של קמח קוסמין מלא הספיקו. אם זה היה קמח לבן אולי היה צריך 5, אבל זה קמח יותר סופג, וזה הזמן לתגן. מה שכן אני רוצה לציין, קציצות ירק כאלה עושים כמעט בכל העדות. הסורים עושים את זה ככה עם ירק חי, העיראקים עושים את זה עם תפוחי אדמה מבושלים ובצל מטוגן, שזה נקרא ארוק, אבל זאת האג'ה הסורית הקלאסית. הסורים, הלבנונים, מכינים את האג'ה הזאת, וזה נפלא, פשוט נפלא. כמו שאתם רואים, הכנתי שמן במחפת גדולה בנדיבות, כדי שלא ככל שיש יותר שמן הוא פחות סופג, תקחו את זה בחשבון. הכנתי מגש עם נייר סופג, ואני מתכוננת לטיגון. אני אשים שתי חתכות גזר קטנות שלא יפריעו לי. עכשיו לפני הזמן, לפני הטיגון, כדאי פשוט לטעום את הבלילה. אם אתם לא מסוגלים, אז פשוט תטעמו את הקציצה הראשונה ואחר כך תמשיכו בטיגון כדי לתקן טעמים. מאוד מומלץ, כי אם זה מלוח מדי או חסר מלח, אז חבל שזה פוגם בטעם. כשאני רואה שזה מתחיל ככה לתת סימנים, אז אני לוקחת ככה עם הכף ומניחה לאט לאט ומסדרת. מסדרת איפה שאני רואה שחסר, אני מוסיפה. ממש, איך אומרים, בסגנון חופשי. מערבבת לפני ומסדרת שזה יהיה מעוצב כמו שצריך. הוא מתחיל להיות כאן ריח מטריף, פשוט ריח מטריף. אין כמו אג'ה עם חלת ראייה בצהריים, זה ביס חלומי. ואני הופכת. זהו, אני מוציאה, מנערת את השמן ומניחה על נייר סופג. ככה בודקת אותם אחד אחד שיקבלו צבע שחום ויפה. Thank you.
וואו, איזה טעים.